paintings by a man, his name was Shankaracharya, maybe around 1400 years ago. The form is perceived and the eye is its perceiver. It, eye, is perceived and the mind is its perceiver. The mind with its modification is perceived and the witness, the self, is verily the perceiver. But it, the witness, is not perceived by any other. Tzura nitpeset ve'ain is ochet tofeset. Ain נתפסת והתודעה היא זאת שתופסת. התודעה והמצבים שלה, שדיברנו קודם על המצבים שלה, נתפסת והעדות העצמי הוא is verily the perceiver, הוא זה שתופס. Verily, verily, מה זה אומר בעברית? אכן, אכן זה שתופס. הוא... אכן זה? היה. אוקיי. אתה רוצה שאני אסתכל על זה? כן. והעצמי הוא זה שתופס, אכן שתופס את התודעה והמצבים שלה. But it the witness, העדות, היא לא נתפסת על ידי שום דבר אחר. אז בואו נפרט פה רק... יש פה כל מיני דברים שהם מאוד מהותיים. דבר ראשון שיש היררכיה. מבחוץ לבפנים יש לנו חפץ שנתפס על ידי העין, והעין שתופסת החפץ. יש לנו עין שנתפסת על ידי התודעה, מחשבה, והמחשבה, המחשבות איז, הם אלה שתופסות את העין. ויש לנו את המחשבות שנתפסות על ידי העדות, והעדות היא זאת שתופסת את המחשבות. מה זה verily? באמת. באמת? אכן. אוקיי. אז היא באמת זאת שתופסת. אוקיי? אז יש לנו חפץ, חושים, מחשבות, ומי שאתם באמת. עדות שלא משתנה. אוקיי? אנחנו יכולים לראות שכמה דברים קורים פה במנגנון הזה. אחד, החפץ נתפס על ידי העין, זה אומר שהחפץ לא תופס את העין. העין תופס את החפץ, זה כיוון אחד. זה לא הולך אחורה, פנימה. נכון? זה בהיר? כן. אפשר לראות שגם עין יכולה לתפוס, נסתכל, החפץ הראשון שהעין תופסת, היא את מה? גוף. את הגוף הפיזי. הוא החפץ הראשון. ואחרי שהגוף נתפס על ידי העין, שאר החפצים בעצם נתפסים. זה אומר שהגוף הוא מה? הוא מקור של מה? לכאורה. של העולם. של האובייקטים. של כל היקום הזה. כי הוא החפץ הראשון. עכשיו גם בגוף, בתוך הגוף, יש לנו את כל היקום. הרי כל הגלה, כל... יש לנו מבנה של הגלקסיות, של של הכוכבים, של התנועה של האנרגיה. יש לנו נקודות דיקור 365, שזה כמו 365 ימים בשנה. יש הרבה כל תא בגוף, אם מסתכלים פנימה לתוכו, הוא בעצם הוא מייקרוקוזם, הוא מיקרו של כל היקום עצמו. אז בעצם כל היקום עצמו נמצא בתוך הגוף הפיזי. זה אומר, אם אני רוצה להכיר את היקום, אני לא צריך לצאת החוצה. אם אני אפנה את המבט פנימה לתוך הגוף, כל היקום יתגלה בתוכי, ואם אני אפנה את המבט עוד יותר פנימה לעולם המחשבות, ומעבר אני אחווה את עצמי. אז החפץ הראשון זה הגוף, רק זה בעצם כל היקום עצמו. כי אם אני אתבונן על התנועה של האטומים, או בודה גילה, הוא קרא לזה קלפס, התנועה שמשתנה כל רגע במהירות הבזק בתוך הגוף, בעצם אני אגלה שאי אפשר לסמוך על שום דבר חיצוני, כולל הגוף. למה? כל הזמן בתנועה כל כך מהירה וכל כך
כל כך משתנה, שאי אפשר לאחז בשום דבר שם. כי איך שאני נאחז בו הוא משתנה, ואיך שאני נאחז בו הוא משתנה. הוא כל הזמן בתנועה, למרות שהתודעה תביט יותר פנימה, היא תגלה שהיא לא נאחזת בזה, היא נאחזת ברעיונות שיש לה על זה, על החפצים. אז אם אנחנו חוזרים, אנחנו יכולים לראות שהחפץ נתפס על ידי העין, העין היא זאת שתופסת אותו, זה אומר שהחפץ הוא לא ישות מודעת בכלל, זה אומר גם שללא העין אין חפץ. ואם נסתכל יותר קצת לעומק, אנחנו נבין שהחפץ נמצא איפה? בתוך העין או מחוץ לעין? הוא נמצא בתוך העין. למה הוא נמצא בתוך העין? כי העין תופסת את החפץ, החפץ נתפס על ידי העין, ויש איזה תהליך של תפיסה. נכון? עכשיו נוציא את העין, אין חפץ. אז איפה החפץ מתקיים? בתוך חוש, או בתוך העין, שבתוך העין הזאת יש חוש הראייה. ואז זה יכול, אם לקחנו את הדוגמה הזאת, אנחנו נבין שכל החפצים שאנחנו קוראים עולם, גשמי, נתפסים בתוך החמשת החושים. זה אומר שאנחנו בכלל לא תופסים את החפצים הגשמיים שאנחנו קוראים מחוץ עלינו, מחוץ לחמשת החושים. ואיפה אנחנו חווים את זה עוד? בחלום, כשחמשת החושים נסגרים, איבדנו את כל החפצים הגשמיים של העולם. אז יש, בוא נתקדם יותר, כי את זה אנחנו כבר מבינים, אז אין לנו מה. העניין הוא עד שלא נפנים את זה. לעומק, וגם אם נראה את זה לרגע, אחרי רגע תעבור השכחה, ואני מאמין שזה אמיתי, ושיש עולם גשמי מחוץ לי, ואני עוד אשיג משהו בחפצים של העולם. והאושר הוא שם. וזה מה שיציל אותי. אם יהיה לי רק את זה, אז אני אהיה מאושר. וכשיש לי את זה, כבר אני מפוקס. אם יהיה לי רק את זה, עם זה, אז אני אהיה מאושר. ואז אם יש לי גם את זה, אני אומר, אם יהיה לי רק את זה, עם זה, ועם זה, ועוד דבר אחד קטן עם זה, אני אהיה מאושר. וככה היא בעצם, לא, לעולם היא לא תנוח, התודעה. היא לא תנוח כשהיא יוצאת החוצה. אני חושבת שזה כל כך קשה, כי לא רק שצריך להתגבר על האשליה שתיארת כרגע, זה בעצם אשליה שרוב האנשים בעולם מאמינים בה. תקודים בחלום הזה? כן. אז הבן אדם צריך להתגבר גם על זה שהוא יודע שאנשים אחרים מאמינים בזה. רק האנשים האחרים שמאמינים שהוא קורא להם נמצאים בתוכו. חזרנו עוד פעם לנקודת ההתחלה. כל החפצים הגשמיים נתפסים ומתקיימים בחמשת החושים בתוך השדה של הגוף הפיזי ובתודעה, נכון? אז האנשים האחרים והעולם הגשמי בחוץ שאני קורא לו נמצא בתוכי, זה אומר יש לי להתגבר על זה מבפנים, לא בחוץ. אני לא יכול להתגבר על זה בחוץ לעולם. כי הבחוץ הוא בעצם בפנים. לא בחוץ, לא בחוץ, אבל מידת האנרגיה שאני אצטרך לשים שם על מנת להתגבר על האשליה הזאת, היא צריכה להיות מאוד מאוד חזקה. מרוכזת. כי בכל מקום בכל מקום שאני אסתובב בעולם, בניסיון הזה, אני אצטרך להתמודד שם לא רק עם עצמי, אלא עם כל הסיפורים שמספרים שנולדתי אליהם, שכולם מאמינים בהם. רק אם את לא מאמינה להם, אז את חופשייה והם ממשיכים להאמין להם. זה אומר, זהו, זה נגמר. רק זה נכון. בעצם, רוב האנשים כשאת יוצאת, יגידו לך שאת גוף פיזי, יגידו לך שמה שאת מאמינה או שזה טוב או שזה רע,
או שהם התווכחו בין האמונה שלם לאמונה שלך, והם בעצם ינסו למשוך אותך לאשליה, כי ככה זה נותן להם תחושה שהאשליה היא אמיתית. ואני אשתף אתכם עוד דבר. כשהתודעה לא רוצה לדעת את האמת, היא תנסה למנוע גם ממישהו אחר לדעת את האמת. כי זה נותן לה תוקף שהיא ממשית. זה מחזק את הזהות השגויה שלה. אז אתם תשימו לב רוב האנשים לא רוצים שאתם תדעו את האמת, כי הם לא רוצים לדעת את האמת. והם יעשו הכל בשביל שלא תדע את האמת, כי הם מתנגדים לזה, או מפחדים מזה. הם מפחדים מזה. ואז אם אתה רוצה לדעת את האמת, אתה נהפך להיות האויב שלהם. כן? אתם תשימו לב, אתם תראו לבד, ביניכם לבין עצמכם, אפילו האנשים הכי קרובים לכם, פתאום זה נהפך להיות להם, מה זה אויב? אז זה קל מאוד לראות את הבחינה הזאת, זה שאם תבוא למישהו, לכל האנשים הכי קרובים אליכם, תגיד להם, אני שבוע לא מדבר, אתם תראו איך הם יהיו בתגובה לזה. ואנחנו, זה אפילו לא לדעת האמת, זה רק להפסיק לדבר רגע. הם יתעצבנו עליך, יחשבו שאתה לא בסדר, יחשבו שמשהו קרה לך. והם יחסו עליך על זה שאתה לא מעוניין לדבר, כי הם רוצים לדבר. והם מתים מפחד לא לדבר. יש אנשים שהם אותנטיים ואומרים, אני אשתגע, אם אני אפסיק לדבר, אני אשתגע. למה? כי אם הם יפסיקו לדבר לרגע, פתאום הם יתחיל לראות את כל המחשבות שמשגעות אותם, והם מתים מפחד מהמחשבות האלה. זה מה שקורה. כי הרי מה קורה כשמישהו מפסיק לדבר? הוא מתחיל לראות את המחשבות שמופיעות. אפילו מסך אחד. אז הצורה נתפסת, העין היא זאת שתופסת, העין נתפסת והתודעה היא זאת שתופסת. אז עכשיו אנחנו הולכים ורואים שמה שתופס את הרשמים שנכנסים בעין זה התודעה, והתודעה והמצבים שלה נתפסת, והעדות, מי שאתם באמת, היא זאת שתופסת. והעדות הזאת לא נתפסת על ידי שום דבר אחר, זה אומר, זה קו אחרון. אין מאחורי זה שום דבר. פעם שבעצם היה פה כי לא תופסת, היא רק נכון, מהירה. נכון. הוא כאן, הוא מגיע לזה. רק מנקודת החוץ הפנימה, היא תהיה תחושה שאני זה שעדיין תופס את המחשבות. אז בעצם הוא מוביל את זה בצורה טבעית ואורגנית להכניס את התודעה הפנימה. עכשיו